שלום לכם ילדים יקרים, אני ברכה אלגרבלי, אני מורה לחינוך מיוחד לכל גילאי בית הספר ואני ממודיעין עילית, אני אמא לשלושה ילדים, יש לי גם בת ממש בגיל שלכם ואני שמחה שהצטרפתם אליי היום לשיעור מולדת בנושא כאן בונים שכונה. נושא מעניין, נכון? תכף תראו. במהלך כל השיעור אתם תוכלו לצפות ביחד איתי במצגת ואנחנו נסביר, יהיה לנו גם משימות פה ושם. אז בואו נתחיל. מה אתם צריכים להביא לשיעור? אתם צריכים שיהיה איתכם מחברת או דף וכלי כתיבה. וגם אתם צריכים לדאוג להיות במקום שקט, רגוע, שלא יהיה לכם מדי הרבה הפרעות. אז אני נותנת לכם 30 שניות, אני מחכה לכם פה, לכו תביאו ציוד ונתחיל. יופי, חזרתם עם ציוד ועכשיו נוכל להתחיל. שימו לב, אתם רואים כאן שני ילדים, קוראים להם אמיר והילה. אמיר והילה הם לומדים באותו בית ספר, גרים באותה שכונה, אפילו גרים באותו רחוב, והם עכשיו בחזור מבית הספר חוזרים הביתה. בדרך הם רואים שלט, כמו שאתם רואים פה במצגת. בואו נקרא את השלט. כאן תיבנה שכונה חדשה. תושבים יקרים, מזמינים אתכם להשפיע. לפרטים לפנות ללשכת מהנדס העיר. אמיר והילה רואים את השלט הזה ומבינים שתכף רוצים לתכנן שכונה חדשה באזור שלהם ומזמינים אותם להשפיע. מה זה להשפיע? ילדים יכולים להשפיע? תכף תראו, אנחנו נלמד. הילה מאוד התלהבה. שהולכים להקים להם שכונה חדשה, והיא אומרת, אני חושבת שזה יהיה כיף, יהיה לנו חברים חדשים, ואולי סוף סוף יהיה לנו פארק לפעילות ספורט אתגרי. הילה ממש נהנית מהרעיון שיהיה להם שכונה חדשה באזור שלהם. לעומת זאת, אמיר הוא די חושש. הוא אומר, אני לעומתך קצת חושש. יבנו כאן את השכונה החדשה, זה יהרוס את השטח הסמוך לרחוב שלנו. שאני מאוד אוהב לשחק בו. אמיר רגיל לשחק באיזשהו שטח פתוח שנמצא קרוב אליהם, ועכשיו הוא מבין שאם יבנו שם שכונה חדשה, אז אולי יהרסו לו את השטח הפתוח הזה. אז הוא די חושש והוא לא נראה ממש מרוצה. הילה מנסה להגיד לו, תראה, כתוב כאן בשלט, מזמינים אתכם להשפיע, אתכם, הכוונה לכל מי שגר פה בסביבה. זה יכול להיות גם ילדים. בואו נדבר עם ההורים שלנו, וניגש יחד איתם לעירייה. ואמיר שואל אותה, למה את חושבת שהם מתכוונים? למה הם מתכוונים שהם רוצים שנשפיע? מה הילדים באמת יכולים להשפיע, ואיך הם רוצים שנעזור להם? בואו נראה. אז היום, מה נלמד? נלמד שאנחנו יכולים להשפיע. כן, גם אתם ילדים יכולים להשפיע. ונלמד. על שירותים קהילתיים חברתיים שיש בסביבה שלנו. אני אסביר לכם בהמשך מה זה שירותים קהילתיים, ואנחנו נבין אילו שירותים קיימים בסביבה שלכם. נבין איך ניתן לשלב בין בניית שכונה חדשה לשכונה ותיקה, נכון? כמו אמיר והילה הם גרים בשכונה ותיקה ועכשיו יבנו להם שכונה חדשה, אז איך משלבים בין שניהם? ונציע רעיונות, שזה יהיה במשימות שיהיה לכם, ליצירת שירותים קהילתיים עבורנו. אז מה אתם רוצים לדעת על בניית שכונה חדשה? כעת אמיר והילה הלכו ללשכת מהנדס העיר והם רצו לבדוק איתו מה הוא רוצה, איך הם ילדים יכולים להשפיע. מהנדס העיר אמר להם שיש להם הרבה מה להשפיע והם צריכים לחשוב על כל מיני שאלות שהם היו רוצים לשאול את מהנדס העיר. מהנדס העיר אמר להם שהוא יבוא לבקר אותם בכיתה, כי הוא ממש שמח שהם רוצים לעזור לו בתכנון ובהשפעה שלהם, אז הוא אמר להם שהוא יבוא לבקר אותם בכיתה. ואז הוא אמר להם, עכשיו תחזרו לבית ספר,
לכו לחברים ותשאלו גם אותם, אולי גם הם רוצים להשפיע בדרך זו או אחרת. ואז אתם רואים פה מצגת, הם מגיעים לבית ספר, הם מספרים לחברים שלהם איך הם הלכו לעירייה, פגשו את מהנדס העיר, והם התחלקו לקבוצות, כמו שאתם רואים. כל קבוצה חשבה על שאלות שהם היו רוצים לשאול את מהנדס העיר. יש להם כל מיני שאלות על זה שיבנו שכונה חדשה. תארו לכם שאומרים לכם שבשכונה החדשה, בשכונה שלכם, יבנו שכונה חדשה. יש לכם בטח כל מיני שאלות. מי יגור שם? מה יהיה? איך יבנו? אז בואו תחשבו על כל השאלות שיש לכם כרגע בראש, ואני אמתין לכם כאן שתי דקות. תכתבו אותם במחברת או בדף שהבאתם בתחילת השיעור. אני אחכה לכם כאן, ותנסו לחשוב איזה שאלות הייתם רוצים לשאול את מהנדס העיר. מהנדס העיר יגיע כאילו למחרת לכיתה, איזה שאלות הייתם רוצים לשאול אותו? אז תנסו לכתוב את השאלות ואני אמתין לכם כאן. יופי, כל הכבוד לכם. אני מתארת לעצמי שכתבתם כל מיני שאלות מעניינות שהייתם רוצים לשאול את מהנדס העיר. אז גם הכיתה של אמיר וילה חשבו על כל מיני שאלות, ובואו נראה אם חשבתם על אותם שאלות. אז הם כתבו, למה בונים שכונה חדשה? למה בכלל בונים שכונה חדשה? למה צריך את זה? שאלה שנייה, איך משלבים בתכנון בין השכונה הוותיקה לחדשה? איך משלבים בתכנון בין שניהם? כמו שאמרנו, יש שני שכונות עכשיו, ואיך אנחנו משלבים בין שניהם? ושאלה שלישית שהם רצו לשאול, מהן התוכניות להקמת מבנים ופעילויות לילדים? פה הילדים נכנסים לתמונה. רגע, מה קורה איתנו? האם יהיו פעילויות לילדים? האם אתם חושבים גם עלינו? מה התוכניות שלכם? אז זה השאלות שהם רוצים לשאול את מהנדס העיר. והנה, הגיע לכיתה למחרת מהנדס העיר, אתם רואים אותו פה? הנה הוא מגיע לכיתה, הוא רואה את כל החברים, והוא בא והוא מציג את עצמו, הוא אומר שמילן, אני מהנדס העיר ברשות המקומית. המומחיות שלי היא אדריכלות ותכנון ערים. מהנדס זה מי שמתכנן את הנוף והפיתוח של העיר. בתפקיד שלי אני דואג לתכנן מבנים, תשתיות, תכנון הצנחייה והנוף בעיר שלנו. בטח בעיר שלכם יש כל מיני צנחייה, יש גינות, יש מבנים, אז כל מי שחשב על זה, זה מהנדס העיר שלכם. אז הנה אילן מגיע והוא מציג את עצמו לחברי הכיתה.
אילן מתחיל לענות על השאלות של הילדים. הוא קיבל את השאלות שלהם והוא מתחיל לענות עליהם. השאלה הראשונה הייתה, למה בונים שכונה חדשה? אתם זוכרים את השאלה הראשונה? ואילן אומר להם, זאת שאלה ממש חשובה. למה בכלל צריך לבנות שכונה חדשה? אז בואו נראה מה הוא מסביר להם. יותר ויותר אנשים רוצים לעבור לגור בסביבה בה גרים הילה ואמיר. ולכן יש צורך בבנייה של בתים, אבל לא רק בתים. אנשים צריכים לעבוד, ללמוד, לקנות ולמכור מוצרים שונים, לבלות גם, לארגן אירועים. האדם משנה את הסביבה שלו כדי להתאים אותה למצבים חדשים שנוצרים בהמשך הזמן. זאת אומרת, לאט לאט עם הזמן, אולי העיר גדלה והשכונה מתחילה להיות צפופה, אולי חסר גינות, אולי אנשים רוצים יותר לעבוד, אולי חסר תחבורה ציבורית. לאט לאט העיר משתנה ואז יש לה צרכים שונים. לכן לפעמים זו הסיבה שבונים שכונה חדשה. עכשיו התבוננו בתמונות האלה, בתמונה שנמצאת כאן, ויש כאן כל מיני שירותים שקיימים בשכונה של הילה ואמיר. בואו נראה מה זה בכלל שירותים. מה זה? תסתכלו כאן בתמונה, וזה אחד מהרחובות של השכונה של הילה ואמיר, ואנחנו רואים פה מעבר חצייה, כבישים, חנויות. בואו נסביר באמת מה זה שירותים. שירותים ניתנים לסיפוק צרכיו האישיים של הפרט, למשל תספורת, טיפול בילדים, בידור ותרבות, כביסה, ואנחנו רואים פה כל מיני דוגמאות של שירותים שהעירייה נותנת את השירות לתושבים. מהם שירותים ציבוריים? שירותים ציבוריים אלה הם שירותים שמספקות מדינה ורשות מקומית לתושבים שלהם, למשל המשטרה, הצבא, בתי משפט, חינוך, בריאות, הקופת חולים, כל השירותים האלה זה השירותים שהמדינה נותנת. פה אתם יכולים לראות גם חלק מהדוגמאות בתמונה הזאת. כעת התבוננו בתמונה וכתבו במחברת או בדף שהבאתם מתחילת השיעור, אילו שירותים קיימים בשכונה של הילה ואמיר וחבריהם לכיתה. אני נותנת לכם כרגע 2 דקות, אני אחכה לכם פה, ותנסו לכתוב במחברת או בדף אילו שירותים אתם רואים כאן בתמונה הזאת ותכתבו אותו בדף. אני אחכה לכם פה. יופי, כל הכבוד לכם. אני מתארת לעצמי שמצאתם כל מיני שירותים שנמצאים
כאן בשכונה של אמיר ואילה. אז בואו נראה אם אנחנו ננסה למצוא אותם יחד. אז בשכונה שלנו אנחנו רואים כבישים. קודם כל יש כביש, נכון? בלי כביש אי אפשר ללכת ממקום למקום. יש שבילי הליכה, יש מעבר חצייה מצד אחד לצד השני. אני מקווה שכשאתם עוברים במעבר חצייה אתם מבקשים מישהו מבוגר. יש גם שירותי עירייה שהעירייה נותנת. יש כאן אולי ראיתם את התיאטרון, את הקולנוע, ספורט, גם את הדואר אנחנו רואים. יש כאן מספרה לייצור שיער. יש כאן כל מיני חנויות, גם חנות של ירקות, פירות. יש גם חנות של הלבשה שאפשר לראות פה, בגדי ספורט. יש אפילו בפינה את החנות גלידה, כמו שאתם רואים את הילד שקונה גלידה. כל אלה נקראים שירותים. שירותים שבעצם העירייה בונה ומתכננת אותם כבר כשבונים את השכונה. כי אם מתחילים לבנות בניינים ורק אחר כך חושבים לשים חנויות, אז לא תמיד נשאר מקום. לכן כבר בשלב התכנון צריך לחשוב שיהיה מקום גם לשירותים האלה. כעת תרשמו במחברת שלכם 5 שירותים לקהילה, אותם חייבים לתכנן יחד עם הבנייה של בתי המגורים. אילן שנמצא בכיתה, כמו שאתם זוכרים, הוא נמצא בכיתה, והוא שואל את התלמידים אילו 5 שירותים לקהילה חייבים לחשוב עליהם לפני שבונים את השכונה החדשה. נכון? יש דברים שלא כל כך חשוב שיהיה, אבל יש דברים שממש חייבים שיהיה ואי אפשר לוותר עליהם. אז אני נותנת לכם עכשיו עוד 2 דקות, אני אחכה לכם כאן, ותנסו לחשוב על 5 שירותים שחייבים שיהיו בתכנון של השכונה החדשה. כל הכבוד לכם. אני מתארת לעצמי שכתבתם כל מיני רעיונות של שירותים שבאמת חייבים שיהיו בתכנון של השכונה החדשה. ועכשיו אילן, המהנדס, בא ואומר להם אילו שירותים הוא חשב שחייבים שיהיו בשכונה החדשה. אז בואו נראה מה הוא אומר. קודם כל, תחבורה ודרכי הגישה. שבילי הליכה או שבילי אופניים, מדרכות ורחובות, נכון? זה חייבים שיהיה כדי לנסוע ממקום למקום. עוד דבר, זה שירותים חינוכיים חברתיים כמו גני ילדים, בתי ספר, מועדוני נוער, כל הבניינים החדשים שיבנו, יש שם ילדים? אולי, את צריך גם בשבילם לחשוב לבתי ספר וגנים. תרבות וספורט, מתקני ספורט פתוחים וסגורים, מתנס, אולם מופעים, ספרייה, בריכת שחייה, כל התרבות וספורט שאנשים
צריכים את הספורט, אז גם עליהם צריך לחשוב עוד לפני שבונים את השכונה החדשה. שירותי בריאות, מרפאה, קופת חולים, אולי כמה קופות חולים, כי כל אחד נמצא בקופת חולים אחרת, אז גם זה צריך לתכנן שיהיה מקום לשירותי בריאות. וגם שירותי דת, בית כנסת, ושירותי הגנה וביטחון, שזה השיטור קהילתי. ונעבור לשאלה השנייה שהילדים שאלו, איך משלבים תכנון בין השכונה הוותיקה לשכונה החדשה? יש שכונה ותיקה שאולי נראית בצורה מסוימת, ושכונה חדשה שמתכננים אותה. אז עכשיו, איך משלבים בין שניהם? אז אילן עונה להם ואומר להם, חידוש השכונה הוותיקה על ידי גנים ציבוריים, גני שעשועים, שיפוץ בתי ספר וגני ילדים, שוב, כל מה שקשור לפנאי וגנים ציבוריים וכל מה שקשור לילדים, וגם רשום פה שיפוץ בתי ספר. לפעמים כשמתכננים את השכונה החדשה, אז חושבים גם על השכונה הוותיקה, ואז אומרים אולי גם נשפץ את השכונה הוותיקה, אולי נעשה את שני השכונות דומות מבחינה חיצונית שהם יראו פחות או יותר אותו דבר. ועוד דבר, זה יצירת חיבור בין הרחובות החדשים לקיימים בשכונה הוותיקה. כמו שאמרנו, שיהיה גישה ויהיה איך ללכת בין שני השכונות. דבר נוסף, הקמת מבני ציבור שישמשו את שני השכונות. כל מיני מבנים ציבוריים כמו ספורט, או פנאי, חוגים, אפילו מרפאות, כל מיני דברים שיכולים לשמש את שני השכונות. גם השכונה החדשה תוכל להשתמש בה, וגם אנשים מהשכונה הוותיקה יוכלו להגיע לשכונה החדשה ולהשתמש במבנים האלה. ויצירת מגוון צורות מגורים, בניינים רבי קומה ובתים פרטיים, לפי סוג האוכלוסייה, האם האנשים מעדיפים לגור בבית פרטי, או אנשים שמעדיפים לגור בבניין רב קומות, ותחבורה ציבורית בין שתי השכונות שתאפשר נגישות למקומות עבודה, מקומות בילוי ופנאי. תחבורה ציבורית זה דבר מאוד חשוב, כדי שאנשים יוכלו לנסוע ולנוע בין שני השכונות. אנשים שרוצים לעבוד, לצאת לעבוד משכונה אחת לשכונה אחרת, אנשים שרוצים לבקר, חברים או כל מיני פעילות פנאי, שיהיה להם אפשרות לגשת בין שני השכונות. ודבר נוסף, זה שירות ציבורי, טיפול מהיר ויעיל בפניות התושבים. בדרך כלל אנשים פונים לעירייה מכל מיני סיבות, אז שירות ציבורי שאנשים יוכלו לקבל מענה. ושיתוף הציבור, זה מה שבדיוק אנחנו עושים עכשיו, שאילן מגיע לתושבים ואומר, בואו תשתפו איתנו פעולה, גם אתם הילדים יכולים לשתף פעולה. אז זה מה שאילן המהנדס עונה לילדים על השאלה שלהם, איך משלבים תכנון בין השכונה הוותיקה לחדשה. אני מתארת לעצמי שהתשובה המקיפה של אילן, קצת הצלחתם להבין איך אפשר לשלב בין שני השכונות. עכשיו נעשה משימה קטנה. כמו שאמרתי לכם, ילדים יכולים גם להשפיע, אז בואו תראו. בחרתם להיות שותפים בתכנון השכונה החדשה לצד השכונה הוותיקה. חישבו וענו במחברת אילו שירותים קהילתיים תרצו שיהיו בשכונה החדשה עבור הילדים. יש עכשיו בשכונה החדשה אולי ילדים, אולי אנשים מבוגרים, אולי משפחות, קשישים. תנסו לחשוב על כל סוגי האוכלוסייה, ותנסו לחשוב אילו אתם הייתם עוברים לשכונה חדשה, אילו שירותים קהילתיים הייתם רוצים שיהיה בשכונה שלכם. אז תנסו לחשוב, אני נותנת לכם שתי דקות, אני אחכה לכם כאן, ותכתבו במחברת את השירותים הקהילתיים שהייתם רוצים שיהיה בשכונה.
יופי, כל הכבוד לכם. אני מתארת לעצמי שכתבתם כל מיני רעיונות של שירותים קהילתיים שהייתם רוצים שיהיה בשכונה שלכם. אני לא יכולה לקרוא את זה, אבל אולי תוכלו לשתף את ההורים או את המורים. והילדים של כיתה, של הכיתה של אמיר ואילה, חשבו גם הם על כל מיני שירותים שהם היו רוצים שיהיה בשכונה שלהם. אז בואו נראה מה הם כתבו. הם כתבו שהם רוצים שיהיה בניית מגרש משחקים אתגרי. זה משהו שמעניין אותם. הם רוצים שיהיה מבנה וגינה לימי הולדת של ילדים. נכון, לפעמים אחרי צהריים אתם עושים יום הולדת, אז גם הם רוצים שיהיה להם שטח בעבור זה. הם רוצים גינה קהילתית, בה יוכלו לעבוד ילדים ומבוגרים כאחד, השילוב של מבוגרים וילדים ביחד, מחשבה יפה, וגם שבילי רכב דו גלגלי, לאופניים וקורקינט. הם רצו גם הקמת פארק עם מגוון מתקני שעשועים, במקום מוגן ונגיש לילדים, מקום שיהיה מספיק מוגן בשבילם. הם חשבו גם על בניית מוסדות חינוך ייחודיים, בריכת שחייה ופינות חי. נכון? יש ילדים שאוהבים גם את הפינות חי. אז בואו נסכם. מה למדנו היום? למדנו מהם שירותים קהילתיים. נכון? למדנו כמה דוגמאות של שירותים קהילתיים. למדנו מהם שיקולי הדעת בבניית שכונה חדשה לצד השכונה הוותיקה. ולמדנו שגם ילדים יכולים ליזום ולהיות שותפים ליצירת סביבה מתאימה. ועכשיו, אם יש לכם רעיון על איזשהו שירות לקהילה או מקום או מבנה המיועד לפעילות ילדים בשכונה שלכם ותרצו לשתף, אז אתם יכולים לכתוב את הרעיון והסבירו את יתרונותיו במכתב לראש הרשות בה אתם גרים. עכשיו, לאור כל השיעור וכל מה שלמדנו, אם יש לכם פתאום איזשהו רעיון שהייתם רוצים שיהיה בשכונה שלכם או בעיר שלכם, אתם יכולים פשוט לכתוב מכתב יפה. אתם יכולים להיעזר במישהו שיכול לעזור לכם לכתוב, ואת המכתב אתם יכולים להגיש למורים או להורים, והם יגישו את זה לעירייה, למהנדס העיר. זה מה שלמדנו היום, שגם ילדים יכולים להשפיע בתכנון העיר. אז תודה שהייתם איתי היום בשיעור מולדת. אני מקווה שהחכמתם ומאחלת לכם הרבה הצלחה.